גם השבוע המשכנו לחזק את מדינת ישראל. ביקרתי בתרגיל אוגדתי בצפון הארץ. חבל שכל אזרחי ישראל לא היו איתי, כי הייתם מתרשמים כמוני מהעוצמה, מהנחישות ומהיכולות של החיילים והמפקדים שלנו. פשוט גאווה שאף אחד לא ינסה אותנו. והשבוע גם חנכנו את רמת טראמפ, יישוב חדש ברמת הגולן, על שמו של נשיא ארצות הברית, שהכיר בריבונותנו ברמת הגולן. זה חשוב מדינית, ובימים האלה זה גם חשוב ביטחונית. ולבסוף אני חייב להגיד לכם שהתאכזבתי. התאכזבתי השבוע כי שוב שמעתי את אחד מהמתנגדים שלנו, קורא למצביעים שלנו, קורא להם חסרי דעת. מתי כבר ייפסק הזלזול הזה? יש אנשים בארץ שלא מסכימים עם דעתי או עם דעת הליכוד. קורה. אני מכבד את העובדה שיש להם דעה. אני לא קורא להם חסרי דעת. אני לא מסכים איתם, אבל אני לא מזלזל בהם. די כבר עם ההתנשאות הזאת. ועכשיו אני רוצה לאחל באותה מידה לכל אזרחי ישראל, לאלה שמסכימים איתי ואלה שלא מסכימים איתי, שבת שלום.